יודע מה? בוא נתחיל באיזה נקודה הגעת. אז באמת שהגעתי בנקודה מאוד מאוד חמה, אפשר להגיד. זאת אומרת, כבר הייתי דלוג, כבר הייתי כבר הייתי רק להתחיל, זאת אומרת, רק פשוט להתחיל לייצר תוכן, לא היה לי גרם של מושג איך. כאילו מרמה של, אני אגיד את זה אחרת, ידעתי קאפ-קאט, ידעתי קאפשנס, ופה נגמר הידע שלי בעולם העריכה. כאילו עריכה, סרטונים, סטורי, הכל. אז כאן שבאתי עם אשכרה כלום, כאילו עם אפס ידע, עליך לא כל כך היה לי חששות, כי דווקא התחברתי מאוד לתוכן, התחברתי לדרך, התחברתי לגופייה, כאילו הרגשתי שאני באמת יכול לסמוך. חששות על עצמי, אני אגיד לך את זה אחרת, אם זה בן אדם, כאילו אם זה אני, ופה מישהו שם לי יד על הגב, ואומר לי, תמשיך, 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 פשוט סתם שם לי יד ודוחף, אז אני פשוט אעשה את זה. עכשיו, אני חושב שזה בדיוק מה שעשית, וזה בדיוק מה שהייתי צריך. פשוט עשית לי, תראה, הנה, 1, 2, 3, ככה עושים סרטון. זאת אומרת, מה ששלחת לי, הדוגמה של איך עושים סרטון, אז אמרת לי, הנה, 1, 2, 3, ככה עושים סרטון, 1, 2, 3, זה אנשים שאתה צריך לדבר עליהם, בהצלחה. כאילו קיבלתי ממך פידבק, שבאמת עודד אותי ועזר לי, ופשוט התקדם קדימה. אם אני מסתכל על החששות, אני לא חושב שכל כך היה לי חששות לא עליך ולא עליי, כמו שידעתי שיש עבודה שצריך לבצע. זאת אומרת, יש לי משימה שאני צריך לעשות, ואם אני אעשה את המשימה, אני באמת אצליח לעבור את זה בהצלחה. מה היה הדבר שאתה חושב שהכי עזר לך בתהליך? בין אם זה שיפט שאתה קיבלת בראש, בין אם זה משהו שאנחנו עשינו ביחד. הגעתי רוצה, אתה מבין? ואז כשאתה רוצה, אתה לאט לאט מתחיל להבין איך אתה פותר את כל הבעיות שצצות עם הזמן. ובגלל שפשוט ממש רציתי את זה, לא ידעתי איך, אז אמרתי אמן על כל מה שאמרת לי, ופשוט ביצעתי את מה שאמרת לי, ואני חושב שפשוט התחלתי לראות תוצאות, זאת אומרת, לא היה איזה נקודת מפנה שאמרתי לעצמי, זה היה הרגע שנגמרה המבוכה, כי עדיין יש לי מבוכה בלהעלות סטורי. אם אני כן צריך להצביע על נקודת מפנה, אז אני חושב שהסרטון הראשון. כי ברגע כשאתה רואה שהסרטון הראשון באוויר, ויש איזה 3-4 שקצת גוזרים אותך בתגובות, ועוד איזה אחד שעושה לייק, ואז אתה מסתכל ואתה אומר, אוקיי, העולם לא מת, וואלה, גם מחר השמש תזרח, כאילו, והשמש זרחה מחר. אז אתה אומר לעצמך, זה סבבה, זה כאילו לא כזה נורא, אין איזה משהו, שום דבר לא קרה עליי, שום דבר לא קרה. אני כן חושב שזה עיקל, כאילו, מבחינת הקלה עליי משמעותית, אחרי הסרטון הראשון, כאילו, יורד ממך כובד, יורד ממך משקל, אבל המשקל עדיין קיים, הוא לא עוזב אותך, הוא פשוט במקום להיות 5 קילו, נהיה קילו, חצי קילו, ולאט לאט פשוט נהיה גרמים בודדים. אתה עדיין עושה את זה, אבל אתה פשוט לא מרגיש את זה עליך. היה לך חודש שלא ראינו איזשהו שינוי, העלית סרטונים, גם לא העלית כל כך הרבה, והיינו כזה כאילו מתניעים, רגע מנסים לעלות הילוך, והדברים לא מתקדמים. היה לנו חודש כזה. ועכשיו, אתה נמצא במצב שאתה על כמעט כמה? 4,000 עוקבים. זה 10 סרטונים, וכמה לידים אתה מקבל בחודש? וואו, בשבוע? אני יכול להגיד לך, אתמול קיבלתי 7, כאילו. אני חושב שאם אני מסתכל חודשית, עכשיו אנחנו בסך הכל, בוא נגיד 3 חודשים פלוס מינוס בתוך המקטע הזה, שבחודש הראשון באמת, אתה זורע את הזרעים, אבל אתה לא באמת רואה את זה צומח, אז כאילו קשה להגיד כמה אני מקבל בחודש, כי רק החודש הזה באמת הצלחתי להתפוצץ במרכאות. אם היינו מדברים עוד שנה, הייתי נותן לך נתונים סטטיסטיים. אני כן יכול להגיד בוודאות שקיבלתי מעל 30 לידים, כאילו החודש האחרון. אבל זה מגיע למצב שאתה מעלה סטורי, מקבל 5 לידים, אתה מעלה פוסט, כאילו ריל, אתה מקבל 5-6 לידים. כאילו הגעתי למצב שכל סרטון או סטורי שאני מעלה, אני כמעט תמיד מקבל ליד לפחות, לכל הפחות. מה השתנה שם? שעברנו מהמצב הזה שאנחנו לא מצליחים להעלות את ההילוך, למצב שאתה עכשיו על 4,000 עוקבים, יודע בדיוק מה אתה צריך לעשות מבחינת המסרים, הסרטונים, הסטורי, מקבל את החודש 30 פניות. מה היה השינוי שם? אני חושב שקודם כל זה ההתאמה ליעד, זאת אומרת, על מי אני מדבר, אני חושב שזה היה גולת הכותרת. אני יכול לדבר על הילד בן ה-12, ואני יכול לדבר על הבן אדם בן ה-64, שהם פשוט לא הדמויות שאני מכוון אליהם. אני חושב שברגע שהמסרים היו יותר מכוונים לבן אדם, אותו בן אדם גם הגיע. זאת אומרת, כשכיוונתי אליו עם המסרים, אפשר להגיד את זה, עם מה שקרה התחילו להגיע. עכשיו, מה שעשינו ב10 סרטונים הראשונים, זה בעצם לקייל את הכלי נשק, כאילו לכוון אותו יותר נקודתית למטרה. כאילו, ברגע שהסרטון הראשון הגיע לי, אם אני לא טועה, כולם היו על איזה 300-400 צפיות, כמה סרטונים הראשונים, ואז הגיע הסרטון ה-9, ה-10 לדעתי, שהתפוצץ,
התפוצץ, הגיע ל-5,000, משהו כזה, ואז אמרנו, השאלה. אוקיי, זה, לא, 5,000 ביחס ל-300 ברור לי, זה יותר ממאות אחוזים. אני פשוט מסתכל על ה-5,000, כי היום אני ב-150-100, אתה מבין? אז אני כבר לא מרגש אותי ה-5,000, אני פשוט מסתכל על בגלל זה המתפוצץ. זה צ'יפס. ואז ברגע שבאמת ראינו שסרטון אחד תפס ובאמת קיבל תאוצה, אז אמרנו, אוקיי, זה, כאילו, עכשיו, כאילו, הנה, אז הנשק מקוייל, יש לנו עכשיו כרגע משהו שעבד, בואו נמשיך לראות לאותו כיוון, ולהמשיך לשמוע את הצליל של הברזל הזה, שהקליע פוגע במטרה. ואז זה מה שעשיתי, פשוט התחלתי סרטון אחרי סרטון אחרי סרטון אחרי סרטון, נקודתית בדיוק לאותו מטרה. אני חושב שאחרי 7 סרטונים הייתי עם משהו כמו 150 עוקבים, 200 עוקבים, משהו כזה, וכבר 15 סרטונים, אני כבר 4,000. זאת אומרת, ואם אני צריך שנייה להתייחס לממומן רגע, אז לדעתי בממומן, אולי 200 שקל, אולי 100 עוקבים, כאילו, יחס של 1 ל-2, וזה מעולה, אבל זאת אומרת, זה גם לא ששמתי עכשיו 10,000 בממומן, אלא שמתי כאילו סכום סמלי, וגם קיבלתי עוקבים סמליים. זאת אומרת, הרוב המוחלט אורגני. המעבר הזה בין 7 סרטונים, 150 עוקבים, ל-15 סרטונים, כמעט 4,000 עוקבים, זה נטו סרטונים מכוונים, כאילו, זה סרטונים שמגיעים לבן אדם, זהו. כן, פשוט לכוון את הנשק, לקייל אותו, וברגע שיש צליל כזה יפה, שמציל לך איזה 5,000 צפיות, פשוט להמשיך לראות לאותו כיוון, וזהו, זה היה שובר שוויון. כאילו ברגע שהסרטון הראשון תפס, והבנו באמת מה עובד, או לפחות מה לא עבד, ומה כן הניב טיפה, פשוט התחלנו לרוץ על הניב טיפה, ואז זה פשוט תפח ברמה שאני עד היום לא כל כך מאמין, ולפעמים תופס את הראש. כן. שמע, זה הגדילה הכי מהירה שראיתי עד היום, כאילו, בעמוד בארץ. זה גדילה פסיכית, ממש. כן, כן, אני גם, שוב, אני לא יודע איך להסביר את זה. אני חושב שהיופי אצלך, הדבר החדש הזה שאתה מביא לאינסטגרם, שכאילו, יש בקושי אנשים שמתעסקים בסייבר. ותפסת את זה מהר. ידעתי שיש פה נתח מטורף שאפשר להתלבש עליו, וידעתי שאם אני באמת אלך על החייל המשוחרר, שמגיל 0, יותר נכון מגיל 8, אחרי שהוא שורק קצת במחשב, ידע שהוא רוצה ללכת לעולם הסייבר, ידעתי שאם אני אכוון נקודתית אליהם, אז אני גם אראה מזה תפוקה, ולא ידעתי שאחרי חודש וחצי עבודה אני אגיע ל4,000 עוקבים. טוב, אחי, העבודה איתך באמת הייתה תענוג. שמח לשמוע. לראות גם את הקפיצה המטורפת, וגם מתחילת הדרך, שככה התלהבתי על כל השטיקים האלה של ההאקינג, והשיחות שהיו לנו. אז גם תורי הגיע להגיד תודה, ואין לי ספק שאני עדיין לא רואה את זה, ואני עדיין לא מדמיין, כאילו אני כן מדמיין את זה, אני עדיין לא שמה, אבל אין לי ספק שאני מתלבט אם להגיד שינית לי את החיים, לבין אם אתה היית הראשון שדחף, אבל אין לי ספק שהתהליך שעשיתי איתך בהגדרה, כאילו אשכרה בהגדרה שינה לי את החיים, וזהו, ואז אני מוכיר לך, וכאילו מחפש את המילים, אני לא רוצה יותר מדי לשים עליך כתר על הראש, אבל אני כאילו מצד אחד מגיע לך, אתה מבין? אני לא רוצה ממש לשים לך את הכתר על הראש, אבל כאילו קצת מגיע לך. אנחנו עוד ניפגש בעתיד מתישהו שם, באיזה קומה 50. ברור. גם לפני, אחי, באיזה בית קפה, סתם להתעדכן. וואלה, האמת שכן. איזה כיף, אחי. וואלה, תודה רבה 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 שוב פעם. אני עוד עוקב, אל תדאג, אני לא אעלה מחייך כל כך מהר, אנחנו פשוט לא ניפגש כל יום שלישי, אבל אני עדיין קצת מדי פעם. אתה מוזמן לחפור לי, אחי, מתי שצריך. איזה כיף. יאללה. ביי, אחי. יאללה, אח שלי. ביי, תודה רבה.